זירה משמעותית בלחימה בעזה היא הזירה ההסברתית. הנה יוסי גורביץ מהחברים של ג'ורג' צה"ל תקף שלשון ברצועת עזה, מה שאמור היה להיות אה, ראש מערך הרקטות של החמאס. אחר כך צה"ל הודה שזה היה בכיר במערך הרקטות של החמאס, ושכנראה הוא אפילו לא היה שם. זה נגמר ב-12 הרוגים פלסטינים, משפחה שלמה עם ארבעה ילדים שפשוט נמחקה. איך דיווח על זה למחרת ידיעות אחרונות? הגיעו התמונות שמהן חשש צה"ל. כלומר, משפחה שלמה הפכה לא לאנשים שעל מותם יש להצטער כי הם מתו בטעות לא נעימה, אלא למשהו לא נעים כיוון שהוא הפך לכלי נשק שנתן לחמאס את הניצחון במלחמת ההסברה. תפיסת ההסברה נמצאת עם ישראל מאז שנות ה-50 וה-60. היא מאפשרת לציבור הישראלי לבצע היפוך של המציאות ולומר שוב ושוב שאין משהו פגום. בישראל ובתהליכים שלה, אלא לכל היותר יש בעיה בהסברה של מה שהיא עושה, ומבחינה הזו להתעמק יותר ביותר בתיאור של המציאות ותוך כדי התעלמות מהמציאות, ובכך זו למעשה הרעלה של, של הדיון הציבורי הישראלי.